שלום עליכם, אתם צופים במתכונים מאלף עד תו, ואנוכי הקטן והצעיר מקס מלכיאל. היום אנחנו נכין ביצ'ק עם עשבים. זה אוכל אשר עושים אותו בכל אזור בין הנהריים ואפילו בקפקז או בטורקיה, אבל יש לו וריאציות רבות, אבל אנחנו נתרכז היום בווריאציה הנפוצה באזור בין הנהריים, מה שקרו טאג'יקיסטן ואוזבקיסטן. גם באפגניסטן עושים את האוכל הזה, אבל שם יקראו לו בולוני, ובאזרבייג'אן קוראים לו קוטאב, אבל אנחנו קוראים לו ביצ'ק. גבירותיי ורבותיי, לקחתי 300 גרם של קמח, אני מוסיף חצי כפית מלח, 150 גרם מים ומעט שמן צמחי, כף או כפותיים, ואני להשבצק. כרגיל, גבירותיי ורבותיי, ראיתם אם צפיתם בסרטוני הקודמים, בוודאי ראיתם כיצד אני עושה את הבצק. ואם עדיין לא ראיתם, אז אני ממליץ לכם בחום ללכת לערוץ היוטיוב שלי ולצפות בסרטונים הקודמים שלי. וכמו תמיד, חברותיי וחבריי היקרים, אני שב ומזכיר לכם שבצק אף פעם לא יוצא טוב מיד. צריך ללוש אותו לישה ראשונית, ואז לעשות ממנו כדור. לחסותו בקערה ולתת לו לנוח 20 רגעים, או יותר טוב חצי שעה. חברים יקרים, כאשר הבצק נח, אנחנו נכין את העשבים. עשבים אפשר לקחת כל מה שאתם אוהבים. אני לקחתי עלי תרד וכל מה שהיה לי בבית, קצת שמיר, קצת כוסברה, קצת פטרוזיליה, והעיקר צריך הרבה עלי נענה, או כמו שאומרים מנטה, ואפשר גם להוסיף קצת ריחן או בזיליקום. את כל זה אנחנו קוצצים דק. המנהג בארצי, חברותיי וחבריי היקרים, הוא להכין את הביצ'ק לחג הנאורוז, השנה החדשה האיראנית. והנאורוז בא עוד, אל תגידו את זה לאיראנים כי הם ייפגעו נורא, הנאורוז בא עוד לפני שהאיראנים הגיעו לאזור מבבל, החג הזה. אז איראנים המצאו כמובן, והיום זה חלק בלתי נפרד מכל, מתרבותם של כל עמי ארץ איראן, מסין המזרחית עד טורקיה של היום. כולם חוגגים את נאורוז, וכמובן בני הדת שלנו היהודים גם כן גיירו את החג הזה, וכך יש לנו פסח. וביצ'ק בעצם, גבירותיי ורבותיי, הוא המצות על מרורים המקורי. זו כמובן דעתי, בלתי קובעת בהחלט. וכך נראה לי. לפני שהמצות עברו גיור בעיירות של מזרח אירופה, הם היו נראים כמו ביצ'ק, ותכף תראו את זה. חברים יקרים, את היופי הירוק הזה צריך לטבל בקצת מלח ופלפל שחור, וזהו, וכמובן לעבר. נח הבצק כחצי שעה,
לשים אותו עוד טיפה. תראו איך הוא נהיה חלק ויפה, ונותנים לו לנוח עוד כ-20 רגעים. הבצק נח עוד כ-20 רגעים, ואפשר להתחיל לעבוד איתו. תראו כמה שהוא רך, ותראו כמה שהוא רך וחלק וקל לעבוד איתו. נחתוך את הבצק לחתיכות בערך בגודל כזה. נעשה מהחתיכות כדורים. מעט קמח על שטח העבודה. ונתחיל לרדד את הבצק. שמים מילוי, כפותיים זה מספיק, ככה במברשת מרטיבים קצת את הקצוות כדי שידבקו יותר טוב, וסוגרים באצבעותינו בצורה הזאת. עכשיו גבירותיי ורבותיי, לוקחים מכשיר כזה וחותכים מסביב. נעשה עוד בצ'ק, קצת מים בקצוות. עכשיו חברים יקרים, אם אין לכם מכשיר כזה, לא יודע איך קוראים אותו בעברית, גלגל חיתוך משהו כזה, אז לא נורא, אפשר לקחת פשוט סכין ולחתוך את הביצ'ק מסביב בסכין, וכדי שהקצוות ידבקו יותר טוב אפשר לקחת מזלג ולעבור ככה עם המזלג כדי שהביצ'ק לא ייפתח לנו. ואפשר להתחיל לאפות אותם על מחבת. חבריי היקרים, אני שם את הביצ'ק על מחבת יבשה לגמרי וחמה. כלומר, אינני מוסיף שמן. ומתחיל לאפות אותו כדקותיים. אחרי דקותיים בערך, רבותיי, נהפוך את הביצ'ק לצד השני ונמשיך להכין אותו עוד כדקותיים. חברים, אחרי דקותיים נוספות הביצ'ק מוכן. אפשר לשים אותו על צלחת. ועוד דבר לגמרי אופציונלי, רק למי שרוצה אפשר להבריש את הביצ'ק המוכן במעט חמאה. פה אני השתמשתי בשמן זית, עשיתי לאוכל הזה ישראליזציה, כי באזור שלנו לא משתמשים בשמן זית, אבל גם כן יצא טעים. זהו, חברותיי וחבריי, הביצ'ק מוכן. בואו נחתוך אחד לראות איך הוא נראה מבפנים. זה הביצ'ק,
הוא רך ונחמד, וריח, גבירותיי ורבותיי, פשוט נפלא. אני ממליץ לכם בחום לנסות ולהכין את האוכל הנפלא הזה. תודה שהייתם עמי, תודה שצפיתם בסרטון שלי, ונתראה בסרט הבא. ביי. סבזה בנועז מי אויד, מחרה מרועז מי אויד, סבזה בנועז מי אויד.